זאת אלופת ישראל, וזה המאמן שלה, שמעון רבינוביץ'. והיום אני הולך לעשות נגד הקרב עד שלוש. וזה הולך להיות קרב מאוד מאוד קשה. בואו נתחיל. אז אלינור, הקרב שלנו יעבוד בצורה הזאת. אנחנו נעשה הטוב מחמש. הראשון שיגיע לשלוש המצפנות, ינצח את הקרב הזה. בכל מערכה יהיה משימה אחרת. כמה פעמים היית אלופת ישראל? שבע. טוב, מוכנה? מתחילים? מתחילים. משימה ראשונה, אלינור. המטרה שלך להפיל כמה שיותר כדורים מתוך 20 כדורים במולטיבול. את מוכנה? כן. אחרי זה אני הולך לעשות את זה. כמה את מפילה, את חושבת? 3. 3 מתוך 20? יאללה, 3, 2, 1, let's go. אוקיי, זו תוצאה לא רעה בכלל להפיל כדור אחד מתוך 20, כי זה באמת משימה מאוד מאוד קשה. ועכשיו אני הולך לעשות את זה, בואו נראה כמה אני אצליח. תוצאה לא רעה בכלל. נצח באתגר הראשון, אלינו, אבל יש עוד משימות. יש לך פה עוד הזדמנות לעשות פה קאמבק. יהיה קאמבק. את זה אני אוהב. הראשון שיצליח להפיל את הקופסאות הכי מהר, ינצח במשימה הזאת. את מוכנה? מוכנה. רגע, בוא נעשה אבן יאור, מי מתחיל ראשון, טוב? היא לא יודעת אבן יאור? נו. 2-1. איי, איי, איי. 3-2-1, צי לדרך. איי, איי, איי. לכם נשארו שתי קופסאות להפיל, ולי נשאר אחד. בואו נראה אם אני אצליח. מה את אומרת, אלינור? נכון, נצח. זה בשבילך. אוי, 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 מה זה? יו! יו! שו! יש! וואו, בואו נראה איזה קרב. וואו! 2-0 לי, אלינור, ואני מזכיר שיש לך סיכוי מאוד מאוד גדול לנצח את זה. כי עכשיו אנחנו נעשה משחק על אמץ. כי עד עכשיו עשינו אתגרים, ובאתגרים אני טוב, מה? תודי. טוב. רק טוב? טוב. ניקי, מוכנה? אני מוכנה, אתה מוכן? בואי נתחיל. איזה סער! זה רק אחד מתוך תמים, מובילה עליי 5-1, אני לא יודע אם אני אצליח לנצח את זה. שש, שתיים, עוד קאמבק. עשר, שתיים. מפרקת אותי. We'll be right back.
מגיע לך. כל הכבוד, וואו. כמו שאתם שמים לב, אלינור במשחק מראה ביצועים הרבה יותר טובים משאר האתגרים. זה המגרש הביתי שלה, היא לא רגילה לעשות טריק שוטים. עכשיו זה הולך להיות מעניין כי התוצאה 2-1 לי, בואו נעבור לאתגר הבא. אז האתגר הבא שלנו זה מי מצליח להפיל את הכדור בהגשה קודם. מי את חושבת שיצליח, אלינור? אני אצליח. היא בטוחה בעצמה בכל הסרטון הזה, מההתחלה ועד הסוף. בואי נראה, יאללה, תתחילי ראשונה. Let's go. את יודעת מה התוצאה עכשיו? הקרב הוא עד 3, זה אומר שעכשיו יש משימה אחרונה ומכריעה. ואתגר הגמר שלנו זה אתגר around the net ולהפיל כדור פינג פונג. מי את חושבת שיצליח לנצח את זה? מקווה לנצח. אבן יאור, מי מתחיל ראשון? איגי, תפסיק להגיד קרינג' אחי. אחי, זה שזה יהיה אמיתי, מה? אחד? יש. ג'ולי. עוד קרינג' אחד אחי, זה כדור למצלמה אחי. קרוב, אבל לא מספיק. בוא נעלי, הוא עושה יותר קשה למאמן שלך. קודם את זה, זה היה מילימטר עכשיו, מילימטר זה היה. היית מילימטר מלנצח את רואי פינג פונג בבלוג. טוב, זה לא כזה משנה, אבל ניצחתי. אבל אלינור שחקנית מטורפת. וכמו שראיתם במשחק, היא לא השאירה לי סיכוי. היא השאירה אותי כמה? 11-3? היא השאירה אותי על ה-3 ממשחק. זה היה קרב מאוד מאוד מעניין. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אז תנו לייק פה בסרטון, ואם נגיע ל-5,000 לייקים, אני אעשה עוד סרטון כזה עם עוד שחקן, שתרשמו למטה בתגובות, נתראה בסרטון הבא.